הבאים לעולם המתמטיקה, והיום אנחנו נלמד על מספרים מכוונים בדרך שונה ומרתקת. אבל מה הם בכלל מספרים מכוונים? כמו שאנחנו יודעים, בציר מספרים יש לנו שני צדדים. הצד הראשון הוא צד הימני, איפה שכל המספרים הם מעל 0. זאת אומרת שמספרים הם מספרים חיוביים. ויש לנו גם הצד השני, הצד השמאלי, איפה שכל מספרים מתחת 0. זאת אומרת הם מספרים שליליים. ובסוף כל הציר ביחד הוא ציר של מספרים מכוונים. בסרטון זה אנחנו נדגים לכם איך אפשר להשתמש במספרים מכוונים בחיי היום-יום. הלוויתי מחבר שלי 100 שקלים כאשר היה לי 0 שקל. אחרי זמן מה הבנתי שחסר לי עוד 10 שקלים, אז הלכתי אליו וביקשתי ממנו להלוות לי עוד 10 שקלים. כעת נשארה השאלה, אני הייתי בחוב של 100 שקל ועוד 10 שקלים. כמה כסף אני חייב לחבר שלי? אנחנו רואים שבשתי המספרים שלנו יש את הסימן מינוס. זה אומר שהמספרים שליליים. אז שביחד המספרים יהיו שליליים. זה אומר מתחת ל-0. עכשיו נשארנו עם המספרים 100 ועוד 10. 100 ועוד 10 כולנו יודעים, נכון? 110, מוסיפים את זה ליד המינוס. והתשובה שלנו היא מינוס 110. ככה אנחנו יכולים לחשב את החובות שלנו בקלות. באנטארקטיקה הטמפרטורה היא מינוס 30 מעלות. לעומת זאת, במדבר הטמפרטורה היא פלוס 35 מעלות. כעת נשאלת השאלה, איזה מהמספרים גדול יותר? בואו נתחיל. כעת נשאלת השאלה, איזה מהמספרים גדול יותר? נתחיל מהמינוס 30. ניתן לראות שיש את הסימן המתמטי מינוס. זאת אומרת שהמספר נמצא באגף השמאלי של ציר המספרים. זאת אומרת שהמספר קטן מ-0. לעומת זאת, המספר 35 נוכל להוסיף לו את המספר המתמטי פלוס. ככה שזה יוצא שהמספר נמצא באגף הימני בציר המספרים. זאת אומרת שהוא גדול מה-0. לכן, המספר פלוס 35 או 35 הוא גדול ממינוס 30. היום, אני ומשפחתי בחרנו ללכת לים. אני צללתי 40 מטרים מתחת המים. לאחר מכן עליתי 30 מטרים. כעת נשאלת השאלה, באיזה גובה אני נמצא עכשיו? אז קודם כל, בשביל לפתור את הפתרון, אנו צריכים את הציר המספרי. אז, קודם כל, אני צללתי מינוס 40 מטרים מתחת המים. לאחר מכן, עליתי 30 מטרים. כעת נכתוב תרגיל. מינוס 40 פלוס 30. אז בשביל לפתור את הפתרון הזה, אנו צריכים להשתמש בציר המספרים. אז אנחנו נעשה קפיצות ב-10. אז קודם כל, מתחילים מפה, ממינוס 40. קפיצה ראשונה, בגלל שיש לנו 30, אז אנחנו עושים בקפיצה של 10. מינוס 30, מינוס 20, מינוס 10. התשובה יהיה מינוס 10. מכיוון שעשינו קפיצות ב-10. אנו מקווים מאוד שנהנתם מהסרטון שלנו. אנחנו מקווים מאוד שיישמתם את השיטה כיצד ניתן להשתמש בקסם של מספרים מכוונים. ואנחנו מקווים מאוד שהבנתם איך אפשר להשתמש במספרים מכוונים בחיי היום-יום. ביי!